Share my screen. רואים את המסך שלי? כן. אוקיי. טוב, אז קודם כל, שלום לכולם. איזה כיף להיות כאן ביום הזה. אני כל כך אוהבת להיות בכנסים האלה. זה פשוט מרתק לשמוע וללמוד דברים חדשים, וגם דברים שאנחנו כבר חושבים שאנחנו יודעים, ואנחנו פתאום שומעים את זה במשפט שנאמר טיפה אחרת, או ממישהו אחר, וזה נקלט אחרת. זה פשוט נפלא ונהדר. אז, זה נושא ההרצאה שלי, מלחמה ושלום, זה לא רק שם של ספר מפורסם, זה גם שיעור בחשבון נפש, ותכף נגיע לזה. כמה מילים עליי, אמנם רחל הציגה אותי, אז כמו שהיא אמרה, אני באמת מכונה בפי רבי במחזירה לחיים. אולי איזה טיפה, שתיים, שלוש מילים, למה בכלל? הסיבה היא משום שאני עובדת עם נשים שמרגישות שבאמת... סוג של אולי פג תוקף, סוג של אין סיכוי, כבר אין תקווה, באמת נשים שמרגישות ש... לא, לא, יותר מדי בחושך, לא יודעות איך לראות את האור. והדרך שאני עושה איתם בעצם עוזרת להם לחזור לחיים, לחזור להרגיש שהן חיות, שהן באמת חיות, לא רק עוברות ליד החיים או שהחיים עוברים לידם, אלא שהן ממש חיות וממש נמצאות כאן ועכשיו. חוץ מזה אני גם מרצה, סופרת ומפתחת שיטת מאפ למימוש הפוטנציאל, שדרך השיטה הזאת בעצם אני מלמדת ועושה איתם תהליכים תודעתיים, ואנחנו בעצם מציפים מן התת מודע אל המודע את כל הדברים שמצריכים טיפול. עד כאן הקדמה קצרה עליי, ואני חושבת שאפשר להתחיל בהרצאה, נכון? אז ככה. יפעת, אם יש דברים בצ'אט שאני צריכה לדעת עליהם, אני אגיד לכם כבר, אני מאוד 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 אוהבת שאנשים משתתפים איתי בצ'אט, ושואלים שאלות, או מגיבים, או מהירים, ודברים מסוג הזה. אני רואה שיש פה מספיק אנשים בחדר, בשביל לנהל פה שיח מאוד מאוד ער ונעים. לא עקבתי אחרי כל מה שהיה, שמעתי ככה קצת, אבל אני מאוד מאוד אשמח אם תהיה כאן פעילות, וגם שאלות והערות מצדכם. אז, אחרי ההקדמה המשנית הזאת, אנחנו נתחיל. כיוון שאני הגדרתי כאן מלחמה ושלום, וזה משהו כזה מאוד גדול ובומבסטי, אני רוצה שקודם כל נגדיר מה זה בכלל. אז כמו שאני עושה הרבה פעמים, אני פשוט הולכת למילון ובודקת. מה זה שלום? שלום זה מצב של אי מלחמה. אי מלחמה, זה אומר שאנחנו צריכים לבדוק מה זה מלחמה, אבל תכף נגיע לזה. מצב של אי מלחמה, מצב שבו אני יש שיתוף פעולה, ואם יש איזשהן מחלוקות, מיישבים אותן בדרך של מסע ומתן בין הצדדים. אוקיי, אנחנו נחזור לתמונה הזאת ולהגדרה הזאת במהלך ההרצאה עוד פעמים רבות. אז אם אמרנו שאנחנו צריכים לדעת מה זה מצב של מלחמה, אז מה זה מלחמה? מלחמה זה בעצם כשיש איזשהו מאבק בין גופים שונים, לא ניכנס להגדרה יותר של המילון, מאבק בין גופים שונים, כאשר המטרה היא להכניע את האויב, ולגרום לו לקבל את דרישות המנצח. זאת אומרת, אין כאן מסע ומתן, אין כאן עניין של אולי אתה צודק, אני אוותר קצת, אתה תוותר קצת, לא, יש כאן עניין של אתה תיכנע ואתה תעשה מה שאני אומרת. אוקיי? זה העניין. וגם את זה חשוב לדעת בשביל ההמשך, כדי לראות מה בעצם אנחנו עושים. מה שאני הולכת ללמד אתכם היום, זה מודל שאני פיתחתי, זה נקרא מודל חיבוק. אתם רואים את הסכמה הגדולה הזאת כאן על המסך, אל תיבעלו, הכל בסדר, אתם תכף תראו כמה היא קלה וכיפית, זה רק נראה מורכב, כי אנחנו עדיין לא נכנסנו פנימה לתוך העניין הזה, אבל זה מה שאנחנו הולכים לעשות כאן במהלך ההרצאה, בעצם לפרק פה את המודל הזה, וללמוד איך להתייחס לדברים האלה, על מנת לצאת מבעסה לשמחה. זאת המטרה של הכנס, נכון? אנחנו רוצים ללמוד איך לשנות את מצב רוח שלנו. אז נתחיל. מה זה חיבוק? נתחיל מחיבוק זה ראשי תיבות של חקירה, יצירתיות, ברור, ויתור וקבלה. אלה הם, 2, 3, 4, 5, 5 את הדברים שמרכיבים את המודל הזה של חיבוק. ואנחנו נתחיל עכשיו להיכנס פנימה לכל אחד ואחד מהם. מה זה חקירה? חקירה זה החלק הראשון. אני תמיד דרך אגב, אני אגיד לכם ככה באיזושהי הערת ביניים,
הרבה פעמים שאני יוצרת תכנים, שאני יוצרת קורסים, סדנאות, כל מיני דברים, אני משתמשת ככה בראשי תיבות, ואני מאוד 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 משתדלת עד כמה שאפשר לתת לזה משמעות, כי ברגע שיש לזה משמעות, אז אנחנו יכולים הרבה יותר בקלות אחרי זה גם לזכור את זה, ולא להתחיל לחפש רגע מה היא אמרה, מה בא קודם, מה בא אחרי זה, לא, ברגע שיש לזה משמעות, שיש לזה מילה, כמו למשל חיבוק, שאנחנו יכולים ככה בקלות לזכור אותה, אז אנחנו יכולים גם להשתמש בזה, וזה גם דרך קצת להשתעשע עם הדברים, כן? הסכמה הגדולה הזאת היא, אנחנו אומנם באוניברסיטה של החיים, אבל לא צריכה להפחיד אף אחד, אנחנו כאן גם ללמוד, אבל גם כדי לעשות את זה בכיף ובשמחה. אז נתחיל. החטא של החיבוק זה חקירה, וכשאני מדברת על חקירה, אני מדברת בעצם על עניין של חקירת העובדות, אוקיי? כאן יש איזושהי פעילות שכלתנית שאנחנו עושים, יש איזושהי בחינה מעשית, שכלתנית, הגיונית של הנסיבות. אנחנו עכשיו נמצאים בבאסה, אנחנו נמצאים בבאסה כי קרה משהו, כי קמנו כך בבוקר, כי מכל סיבה אפשרית אחרת, זה לא משנה דרך אגב. זה לא משנה למה אנחנו מרגישים שאנחנו בבאסה. אוקיי? אבל העובדה היא שאנחנו בבאסה עכשיו. אוקיי? וכאן השלב הראשון היא קודם כל להכיר את העובדות. להכיר את העובדות, לחקור אותן, לראות מה יש לנו בשטח, עם מה אנחנו בכלל מתמודדים. אוקיי? עכשיו, כאשר יש לנו את העובדות, שמנו את הדברים על השולחן, וצריך להפריד כאן בין העובדות לדברים האחרים, תכף נגיע אליהם. כאשר אנחנו שמים אותם בשולחן, השלב הבא זה בעצם לבדוק האם יש ביכולתנו לעשות משהו עם העובדות, האם אנחנו יכולים לשנות אותם, או שזה משהו שהוא לא ניתן לשינוי. אין לנו שליטה על זה. זה לא משהו שאנחנו יכולים עכשיו לעשות, לדוגמה, כן? היינו מעורבים בתאונה, כן? הרכב נפגע, אולי אפילו לא קשה, סתם שריטה, אבל זה נפגע כבר, נכון? זה נפגע. כרגע אין לנו יכולת לשנות את העובדה שהרכב נפגע. אוקיי, יש לנו את היכולת לשלוט באיך שאנחנו מגיבים לעניין וכולי וכולי, אבל בעובדה עצמה שהרכב נפגע, כרגע אנחנו לא יכולים, אותה אנחנו לא יכולים כרגע לשנות. בסדר? אז הבדיקה הראשונה היא קודם כל חקירת העובדות. האם אנחנו יכולים לשנות או לא? ושוב, שימו לב כאן, אנחנו עדיין יש לנו את התמונה של מלחמה ושלום. עדיין יש לנו את המלחמה ושלום. למה? מסיבה מאוד פשוטה. משום שגם בשלב הזה יכול להיות שתהיה בתוכנו איזושהי מלחמה פנימית שתגיד לנו, רגע, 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 את חושבת שאת יכולה לעשות משהו, אבל בעצם את לא יכולה. ואז מתחיל איזשהו מאבק פנימי בתוכנו, האם באמת אנחנו יכולים לשנות או לא יכולים לשנות, כן? וכאן אנחנו צריכים באמת להבחן, שימו לב, אנחנו כאן בודקים רק את העובדות, לא רגשות, לא מחשבות, לא תגובות, לא דפוסי התנהגות, לא שום דבר, לא איך הסביבה מגיבה, כלום, אך ורק את העובדות. ברגע שאנחנו יכולים להתייחס לעובדות, אז אנחנו יכולים באמת לבדוק יותר לעומק האם אנחנו באמת יכולים או לא יכולים. אנחנו יכולים קצת יותר להימנע מהמלחמה הפנימית הזאת. השלב הבא, אחרי שעשינו את השלב הזה, של חקירת העובדות, אנחנו מגיעים ליוד של חיבוק. היוד של החיבוק זה יצירתיות. מה יש ביצירתיות? מאוד פשוט. אנחנו שואלים את עצמנו, מה אנחנו יכולים לעשות? מי יכול לעזור לנו? או למי אנחנו יכולים לפנות? מתי אנחנו יכולים לעשות? כן? אז באים השאלות. עכשיו, למה קראתי לשלב הזה יצירתיות דווקא? משום שלפעמים אנחנו ככה קצת מקובעים באיזושהי דרך מחשבה מסוימת. זאת אומרת, קרה איזשהו מקרה שבייס אותנו, יש לנו איזושהי תקלה, משהו, ואנחנו רגילים ללכת בדרך מסוימת, אנחנו מקובעים, אנחנו קצת עובדים על איזשהו אוטומט. וכאן אני אומרת, רגע, בואו ננסה טיפה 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 לחשוב אחרת, בואו נתחיל לבדוק את העניין מזווית אחרת, אולי בכל זאת
אפשר לעשות משהו, כן? אם קודם היינו מאוד החלטיים בסופו של דבר, אחרי שנגמרה המלחמה, אם כן יש לעשות משהו או אי אפשר לעשות משהו, ברגע שכן יש, ואנחנו כבר יודעים שיש, או לחילופין, שימו לב, או לחילופין, אנחנו לא בטוחים שהלא הוא כזה בטוח. זאת אומרת, יכול להיות שפה, בשלב הזה, אנחנו חושבים שאין ביכולתנו לעשות שום דבר, אבל אם נבדוק את זה יותר לעומק, יכול להיות שכן אפשר לעשות משהו, אוקיי? ופה נכנסת היצירתיות. פה נכנסת היצירתיות, גם כשאנחנו בטוחים בוודאי שיש משהו לעשות, וגם אם אנחנו לא בטוחים, יש שם איזשהו סימן שאלה, אז כדי לבדוק אם כן, אז בוא נבדוק ונשאל את השאלות. והשאלות הן נורא פשוטות, מה אנחנו יכולים לעשות, מי יכול לעזור לנו, מתי אנחנו יכולים לעשות, כן? ואז ברגע יש לנו תשובות על זה, אז אנחנו גם יכולים בעצם ליצור איזושהי תוכנית פעולה, אנחנו יכולים לבוא, ובאמת לנקוט בפעולה, לבצע, כן? להוציא את התוכנית אל הפועל. וזה משהו שבהחלט יכול להוציא אותנו מהבאסה, כי ברגע, הרי באסה, חלק מהעניין של להיות בבאסה, הרבה פעמים, זה קצת חוסר עונים. כי אנחנו מרגישים של קרה משהו, ואנחנו פתאום לוקחים איזשהו צעד אחורה, ואנחנו אומרים, רגע שנייה, אנחנו לא יודעים מה לעשות. אבל ברגע שאנחנו עושים את זה כאן, ברגע שאנחנו מפעילים את הקטע הזה של היצירתיות, כבר יש לנו איזושהי תוכנית פעולה, כן? גם אם היא לא ברורה, אני לא אומרת עכשיו ללכת לעשות תוכנית עסקית, אבל גם אם זה לא לגמרי לגמרי ברור לנו, כבר ברור לנו, יש לנו איזשהו מתווה ראשוני, בסדר? אנחנו כבר יכולים לדעת לאן אנחנו הולכים, לאן נושבת הרוח, מה שנקרא. וגם כאן, שמתי שוב את העניין של מלחמה ושלום, למה? כי המלחמה הזאת היא פנימית בתוכנו בסופו של דבר. כי אם אני אגיד מה אני יכולה לעשות, יבוא איזשהו קול ויגיד לי, עזבי, את לא יכולה לעשות, תפסיקי. ואם אני אגיד מי, ואני אפנה לאבא שלי, לא, אבא שלך יבקר אותך, תפני לאמא. ואז, אבל אמא לא יכולה לעזור, אמא לאמא אין את התשובות, לאבא יש את התשובות. המלחמה הזאת היא מלחמה פנימית בינינו לבין עצמנו, ומלחמה זה משהו שהורג יצירתיות, אוקיי? אי אפשר להיות יצירתיים כשאנחנו נמצאים בתוך מלחמה עם עצמנו. ולכן, הדרך היא פשוט, אוקיי, לשמוע את הקולות, לשמוע אותם, לא אומרת לא לשמוע, כי אין מה לעשות הם שם, לשמוע אותם ולהגיד להם, אוקיי, איבעתם את עצמכם, אמרתם את דעתכם, עכשיו בבקשה בואו נשמע עוד דעה. בואו נשמע מה עוד יש למישהו להגיד. בסדר? זה השלב של היצירתיות. האם עד כאן, אני פה, יש מישהו בחדר שרוצה אולי להגיב, לשאול, להעיר? תרם. תרם. אני משיכה הלאה. אוקיי. אנחנו עוברים לבית, לבית של החיבוק. הבית של החיבוק, כאן אנחנו נכנסים כבר יותר עמוק פנימה. קודם היה לנו איזושהי פעולה שכלתנית, פעולה הגיונית, כן? דיברנו עם העובדות. עכשיו אנחנו נכנסים קצת יותר פנימה, אנחנו הולכים לברר עם עצמנו מה קורה לנו בתוך כל הסיפור הזה, אוקיי? עד עכשיו היה איזשהו משהו כזה קצת יותר חיצוני לנו, עכשיו אנחנו נכנסים פנימה לתוכנו. אז הבית של החיבוק זה בירור פנימי. וגם כאן אנחנו יכולים לצפות להרבה מאוד מאבקים והרבה מאוד רצון לכל מיני קולות להשליט את דעתם, כי זו מתוקף ההגדרה של מלחמה, זה בדיוק מה שהקולות האלה מנסים לעשות, להשליט את דעתם ולהגיד לנו, זה אני צודק, לא אתם, אין לכם מה לחשוב אחרת, ואנחנו צריכים להקשיב להם ולדעת ולהכיר אותם, ולדעת גם להגיד להם, אוקיי, תודה, אבל אני רוצה לשמוע עוד קולות, או אני רוצה לשמוע עוד קולות. בואו נראה מה עוד יש. אז עכשיו, מה אני ממליצה לעשות בבירור הפנימי? הבירור הפנימי מתחלק לכמה וכמה רבדים. יש לו כמה אספקטים, אנחנו מיד נפרוס כאן את כולם, ועל מנת לעשות את זה, אנחנו הולכים לתאר מה שקורה לנו. קודם דיברנו על המקרו, עכשיו אנחנו נכנסים למיקרו, אנחנו מתארים, תאר, אוקיי? יורדים למטה בסכמה הלאה. מה זה הטף של התאר?
התאר זה תגובות, אמונות, רגשות. זה מה שאנחנו הולכים לבדוק עכשיו. אוקיי? בסדר הזה, קודם את התגובות, אחרי זה את האמונות, אחרי זה את הרגשות. ואנחנו נתחיל לדבר קודם כל על התגובות. יש מקרה כלשהו שקרה, ואנחנו מגיבים אליו. וזה לא משנה אם התגובה שלנו היא תגובה שקולה, או שהיא תגובה אוטומטית, או שהיא תגובה שאנחנו חושבים שהיא נכונה, או שהיא תגובה שאנחנו מגיבים כדי לרצות מישהו, או שזו תגובה שאנחנו חושבים שמצפים מאיתנו, או זה לא משנה. יש תגובה, הגבנו אותה. אוקיי? מה שאנחנו כן אבל יכולים לעשות, זה לבדוק עם עצמנו, האם התגובה שלנו פרופורציונלית למקרה. כי הרבה פעמים אנחנו מגיבים בצורה שהיא לא סבירה. וכשאני אומרת לא סבירה, זה יכול להיות קיצוני לשני הכיוונים. זה יכול להיות או לכיוון של היסטריה מוחלטת ותגובה שהיא לחלוטין, וואי, ומה קרה, וסריטה ברכב. לא נעים, לא רצוי, לא... כן גורם לעוגמת נפש, אבל עכשיו להתחיל להתאבל על זה ולסבול על זה, ובאמת שיכאב לנו הלב ולהתנצל בפני מי שזה לא יהיה. זה בסדר להתנצל, כן, אבל השאלה שוב, האם זה באמת פרופורציונלי, כן? אם ככה את מגיבה או אתה מגיב לסריטה ברכב, איך תגיבו למקרה הרבה יותר חמור? לתאונה של ממש למשל, כן? תאונה של ממש, שיש נזק אמיתי לרכב, נזק שאולי הוא בלתי הפיך אפילו, איך נגיב אז? אז זה צעד אחד של הפרופורציונליות, האם אנחנו מגיבים בצורה שהיא over, היא הרבה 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 יותר מדי. הצד השני כמובן זה אדישות, כלומר התגובה שלנו היא, אין לה שום, היא כאילו מוציאה אותנו החוצה, אנחנו לא שייכים למקרה בכלל, המקרה הזה זה שם ואני פה, ואני, אין שום קשר, יש איזושהי הפרדה שאנחנו עושים בינינו לבין מה שקרה. נדבר על זה גם בהמשך כשנדבר על הרגשות. אבל השאלה שאני מבקשת לשאול, זה חלק מהחקירה הפנימית שלנו עם עצמנו. האם התגובה שלנו היא באמת פרופורציונלית? לפה או לפה, ואיפה אנחנו בסקאלה, אפשר פשוט לסרטט אפילו איזושהי סקאלה, ולבדוק עם עצמנו, נגיד אם אחד זה אדישות מוחלטת, ועשר זה היסטריה מוחלטת, איפה אנחנו נמצאים. כאשר הסביר יהיה בסביבות החמש, נכון? כי זה לא היסטריה ולא אדישות, אז זה הסביר. ואם אנחנו נמצאים יותר מדי בצדדים של הקיצוניות, אנחנו יכולים לשאול את עצמנו, רגע למה בעצם? אוקיי? השאלה למה זו שאלה מצוינת כדי לקבל תשובות. שאלה מצוינת, פשוט לשאול למה. אם אני על שש בסקאלה הזאת, אני יכולה לשאול את עצמי למה, למה שש, למה לא חמש, ולראות מה עולה, איזה תשובות אני מקבלת. זה מבחינת הפרופורציונליות של התגובה. הדבר הבא שאנחנו בודקים זה האם התגובה שלנו היא תגובה של דפוס קבוע. זאת אומרת, שתמיד במקרה דומה או עם בן אדם מסוים, אני מגיבה באותה צורה. ברגע שיש דפוס קבוע, אנחנו בעצם פועלים על אוטומט. כשאנחנו פועלים על אוטומט, אין לנו בחירה, אין לנו אלטרנטיבה, בדרך כלל אנחנו לא פועלים מתוך מודעות. אוקיי? אז השאלה שאני צריכה לשאול את עצמי, זה רק לשים שאלה, סימן שאלה, האם זה דפוס קבוע? לבדוק את העניין הזה עם עצמי. כי אם אני מזהה שיש לי פה דפוס קבוע, אז אני מזהה גם שיש פה משהו שאני יכולה אולי לשנות, כי אם הדפוס הזה גורם לי נזק, גורם לי להתבאס עוד יותר על עצמי, גורם לי לעשות דברים שיכולים לפגוע באנשים אחרים, אז זה מקום שאולי לא כדאי לי להיות פה, נכון? לכן רק לשים סימן שאלה, האם התגובה שלי זה דפוס קבוע? ברגע שאני מזהה אם זה דפוס קבוע או לא, אז אני יכולה לשאול את עצמי מה האלטרנטיבה. האם יש אלטרנטיבה? האם אני יכולה להגיב אחרת ממה שהגבתי? ותגובה אחרת יכולה להיות כל דבר,
כן? זאת אומרת, אני יכולה להגיב בצרחות אימים, או שאני יכולה לפרוץ בבכי, או שאני יכולה להיכנס לדיכאון, או שאני יכולה להסתגר בתוך עצמי, או שאני יכולה לא לענות לטלפונים פתאום, לסנן אנשים שקשורים למקרה, לדוגמה, כן? או שאני יכולה להגיד, אוקיי, אני רוצה לבחור משהו אחר, אני לא אסנן את האנשים, אני אתמודד איתם. זה כרוך כמובן בתהליך של גדילה, של צמיחה, של בחירה. שימו לב, יש לנו כאן בחירה, כן? של לקיחת אחריות. אבל התהליך הזה, זה מה שמצמיח אותנו בסופו של דבר. כאשר אנחנו מודעים, תמיד, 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 גם השיטה שלי, שיטת מאפ, כן? שהזכרנו אותה בתחילת ההרצאה, ראשי התוות של מאפ זה מודעות, אחריות, פעולה. אלה שלושת הדברים שבעצם מובילים אותי לכל אורך הדרך, כל מה שאני עושה, השלב הראשון זה קודם כל לפתח מודעות אליו, להכיר אותו, לראות מה יש שם, מי יש שם, למה אני נוהגת ככה, מתי זה קורה, מי מפעיל את זה, מה הטריגרים שלי, כן? ברגע שאני יודעת את הדברים האלה, אני יכולה להתחיל לקחת אחריות. אחריות נותנת לי את הבחירה. זאת אומרת, למעשה המודעות מאפשרת לי את הבחירה, האחריות זה בעצם הפעולה שאני אומרת, אוקיי, אני עכשיו הולכת הלאה, אני הולכת לכיוון שיצמיח אותי. זה קורה רק כאשר אנחנו מוכנים לקחת אחריות. רק כאשר אנחנו מוכנים להתמודד ולהתקדם הלאה בחיים. אוקיי? והפעולה כמובן זה הנקיטה בפעולה, זה לא רק להגיד, אוקיי, אני רואה שיש לי אלטרנטיבה, בסדר, אז יש לי אלטרנטיבה. לא, זה לא נשאר שם. מה שצריך לעשות, השלב הבא, זה לנקוט בפעולה, זה לעשות משהו על מנת להשמיש אותה, את אותה אלטרנטיבה שמצאנו כבר. אוקיי? אז זה העניין של לתאר, כשאנחנו עושים את הבירור הפנימי, אנחנו מתארים את התגובות שלנו. בסדר? אנחנו עוברים לשלב הבא של לתאר. יפעת, אני התחלתי טיפה מאוחר את ההרצאה, עד כמה אני באמת לחוצה בזמן לגמור, בדיוק בזמן שאני אמורה לגמור? או שיש לי כמה דקות אחרי זה? התעכבנו, אז בערך 12:40, סבבה? אוקיי, בסדר, רק שאני אדע, אם אני בכל זאת אמורה לגמור בזמן, אז אני צריכה לרוץ יותר מהר כדי. לא, לא, עוד 10 דקות, 15 דקות, תקחי מעבר, כי התעכבנו בלוז. בסדר גמור, אוקיי. טוב, נעבור הלאה, אז אנחנו כאן בדורור פנימי. כן, מה השאלה? רוצה שאני אפריע לך עם שאלות או לחכות לסוף? לא, תפריע לי עם שאלות, כי אז אנחנו לא זוכרות למתי, למה קשורה השאלה. כן, זהו. אז קפצה ממש אחת לפני 2 דקות. כמה זמן לוקח כל התהליך הזה בפועל? או, איזה תגובה מעולה. יותר קל להיכנס לבאסה, זה פחות זמן עבודה. זה נכון. אני תרשי לי... מה? מה? אני אומרת, התגובה בצ'אט גאונית, אני מחכה לשמוע את התגובה שלך. לא הבנתי מאיזה תגובה הייתה בצ'אט. מה שהיא כותבת בצ'אט, שכאילו זה לוקח הרבה זמן, אז זה יותר קל להיכנס לבאסה. אוקיי, זה נכון. אני תשמע מה יש לך להגיד על זה. אז אני רוצה, דווקא לשאלה הזאת, שזו שאלה מעולה, ממש היא שאלה מעולה, דווקא לשאלה הזאת אני רוצה לענות בסוף ההרצאה. אוקיי. תרשו לי בבקשה, אוקיי? טוב, אז אנחנו נתקדם. תזכיר לי, אבל אם אני לא עונה, תזכיר לי לענות עליה, בסדר? כן, כן, אני גם אהבתי את השאלה, אני אזכיר לך בהחלט. שאלה מעולה, מעולה. אוקיי, טוב. אז אנחנו בבירור הפנימי, כאשר בבירור הפנימי אנחנו מדברים על לתאר את מה שקורה לנו, הטף של לתאר זה תגובות, ועכשיו אנחנו עוברים לאלף של לתאר. מה זה אלף? מי רוצה להגיד לי? מישהו מנחש? יפעת אולי את? אמרתי כבר קודם, אמונות. אמונות, רבותיי, אמונות, ובמקרה זה אמונות סוהרות, ככה אני קוראת לאמונות האלה, אמונות סוהרות. אמונות סוהרות זה אמונות שבאות להכשיל אותנו, עכשיו, אין עושות את זה בכישרון רב, אין עושות את זה בלי שאנחנו נדע, אין עושות את זה כי זו בעצם
האג'נדה שלהם בחיים, ואנחנו צריכים להכיר אותם. מה זה למשל אמונות צוערות? אמונות צוערות, יש לי כאן את התמונה הזאת, שאני מאוד אוהבת אותה, אני משתמשת בתמונה הזאת, די הרבה, אני מתכוונת לאישה הזאת כאן מאחורי הסורגים, הן מנהלות מלחמת חורמה איתנו, האמונה על הסביבה שלנו, כן? זה, אמונות צוערות זה מערך התפיסות שלנו לגבי עצמנו או לגבי הסביבה שלנו, של מה שאפשרי או לא אפשרי עבורים. אוקיי? זאת אומרת שאם כאן למשל, בתהליך הראשון, כאן, למעלה למעלה, בחקירה, כן? הייתי כאן בחקירת העובדות ואמרתי, יש ביכולתי לעשות משהו. תבוא לאמונה סוהרת אחת, כן? ותגיד, לא, אין ביכולתך לעשות כלום. ואם אני אבוא ואגיד, אבל אני יודעת מה לעשות, אני יודעת איך לפתור את זה, תבוא אמונה סוהרת ותגיד לי, לא, את לא יודעת. ואם אני אבוא ואני אגיד, אבל יש לי פתרון, אני מספיק חכמה כדי לפתור את זה, תבוא אמונה וסוערת ותגיד, לא, את לא חכמה, את טיפשה, את לא תצליחי לפתור את זה, אני אצליח, לא, את לא תצליחי, אני יודעת, לא, את לא יודעת, אני אמונות צוערות, זה כל האמונות האלה, שאני מניחה שמי שנמצא פה כבר שמע עליהן, אני לא שווה, אני לא מספיק טובה, לא מגיע לי, אני לא ראויה, לא אוהבים אותי, כל הדברים האלה רבותיי, זה אמונות צוערות, זה אמונות שפשוט הורסות לנו את החיים תכלס, אם יש משהו שמבאס אותנו רבותיי, הרבה פעמים זה פה, האמונות הצוערות האלה, כי הן פשוט גורמות לנו, מקטינות אותנו לגודל של אפס, וגם אם אנחנו רוצים לפרוח, ואנחנו רוצים לשמוח, ואנחנו רוצים להיות מאושרים, וככה להצמיח את עצמנו, אז יש בתוכנו את הקולות האלה הפנימיים, שאומרים לנו, לא, עזבי, את לא שווה, תרדי מהעץ, את לא יודעת, חצי למטה, את לא מספיק טובה, אל תנסי בכלל, את בטוח תיקשלי, כן? כל הדברים האלה. אז פה רבותיי, חשוב מאוד מאוד מאוד, כאשר יש לנו איזשהו מקרה שבייס אותנו, כל דבר שבייס אותנו, אחד הדברים שאנחנו צריכים לבדוק זה, האם יש בפנים אמונות צוערות, כי אמונות צוערות מפעילות אותנו, הן מפעילות אותנו או על מנת שנעשה דברים שבסופו של דבר יזיקו לנו, יזיקו לנו למה? כי הם לוקחים אותנו למקומות שאנחנו לא רוצים להיות בהם, כן? אמונות צוערות יכולות להפעיל רגשות כמו אלבון, כמו יכולות לגרום למריבות, יכולות לגרום לוויתורים, לוויתור על דברים שאנחנו רוצים, על ויתור של החלומות שלנו, על פשוט קשת כל כך גדולה של דברים, זה קשור לכל מה שיש לנו בחיים. ולכן אם יש לנו איזשהו מקרה, חשוב מאוד לבדוק את האמונות הצוערות, האם יש לנו שם אמונות צוערות שמפעילות אותנו. עכשיו, אני יכולה גם להפעיל אותנו להפוך, זאת אומרת, לא להפעיל אותנו, לגרום לנו לעצור. אל תעשי, אל תנסי, את תקשלי, תעצרי, את לא, כל הדברים האלה, זה גם כשאנחנו רוצות לפעול, כן? היינו פה? איפה פה היינו? בחקירה? כן? בחקירה ראינו שיש ביכולתנו לעשות משהו. היינו פה ביצירתיות, שאלנו, אנחנו יודעים, יש לנו כבר תוכנית. נכון? יש לנו כבר תוכנית פעולה, או מקווה לתוכנית פעולה. ואז תבוא האמונה הסוערת ותגיד, עזבי, אל תנסי, אל תעשי. לכן, רבותיי או גבירותיי, אנחנו, אחד הבירורים שאנחנו צריכים לעשות עם עצמנו, וזה בירור קריטי, ובגלל זה גם שמתי לכם כאן את התמונה הזאת של המלחמה בגדול, זה מהן האמונות הסוערות שנמצאות בפנים, שהמקרה הזה מעלה בתוכנו. סביר להניח שאותן אמונות צוערות גם יעלו במקרים אחרים, אבל כרגע אנחנו נמצאים בבאסה בגלל משהו מסוים. אז בואו נבדוק מה יש שם. בסדר? וכאן, כמו שאמרנו, דיברנו קודם על ההגדרה של המלחמה, מלחמה, מעצם הגדרתה, הרצון הוא בעצם להשליט את הרצון שלי על האחר, להכניע אותו, זה בדיוק מה שהאמונות הסוערות עושות לנו. הן מכניעות אותנו. הן מכניעות אותנו בלי מלחמה אפילו. אנחנו אפילו לא נלחמים נגדם. אנחנו לא נלחמים נגדם הרבה פעמים כי אנחנו לא מכירים אותם.
והדרך היחידה היא לפתח מודעות. לפתח מודעות, ושוב פעם לפתח מודעות, להכיר אותם, רק ככה אנחנו נוכל להשיב מלחמה שערה. בלי זה, אנחנו יכולים להתחיל להרים דגל לבן וזהו. אין לנו סיכוי. אוקיי, אני מקווה שהעניין הזה ברור, אם יש שאלות, אני אשמח לשאלות בצ'אט. ואם לא, אנחנו נעבור הלאה לחלק הבא של תאר. מה אנחנו עוד מתארים? דיברנו על תאר, דיברנו על תגובות, דיברנו על אמונות, ועכשיו אנחנו הולכים לדבר על רגשות. וגם כאן, אנחנו יכולים להיות ברעמים וברקים. אנחנו יכולים להיות בשתי תגובות קיצון. אנחנו יכולים להיות או בסערה, כמו שיש לנו כאן בצד שמאל של המסך, זה מופיע להם צד שמאל של המסך או צד ימין, האם זה תמונת ראי שלי או לא, אני לא יודעת. לא חשוב, אבל אתם רואים לבד. אז שאנחנו, יש לנו סערת רגשות, ואז הכל מוצף, והכל כזה לא ברור, ויש המון רגשות שנמצאים שם, ובאמת אנחנו לא מתאים את עצמנו, ואנחנו באמת באיזשהו הצפה. או הצד הקיצון השני, זה הסכר שאנחנו שמים. אנחנו עוטמים את עצמנו כדי לא להרגיש שום דבר. כמו האדישות שדיברתי עליה קודם, זה חלק אחר. כאן אנחנו לא באמת אדישים. יש שם המון רגשות, אבל אנחנו סוחרים אותם, אנחנו לא נותנים לרגשות לצאת החוצה. אוקיי? וכאן אני רוצה שנבדוק כמה דברים לגבי הנושא הזה של הרגשות. רעם, מה זה רעם? הרעם הזה שבתוכנו, הרעש הזה שבתוכנו. השאלה הראשונה היא באמת איזה רגשות יש. צריך לבדוק איזה רגשות, כי יכול להיות שיש רגש אחד ויכול להיות שיש יותר. יכול להיות שיש בלבול שלם של רגשות, אנחנו יכולים להרגיש אפילו רגשות הפוכים בו זמנית. כן, אנחנו יכולים מאוד מאוד לאהוב בן אדם ובאותו זמן גם לכעוס עליו וגם לשנוא אותו מאוד כי הוא הרגיז אותנו, פגע בנו. כן? אנחנו יכולים להרגיש כעס ובלבול ושנאה וקנאה ועוד מספר רגשות בו זמנית. אז חשוב מאוד שנדע להכיר איזה רגשות יש. כי כל רגש יש לו ביטוי אחר למעשה. זה מתבטא אחרת בגוף שלנו, זה מתבטא אחרת באיך שזה מפעיל אותנו להגיב. וכשאנחנו שוב כאן, שוב לפתח מודעות, לשים לב, לשאול מה יש שם, איזה רגשות יש שם, מה עולה לנו, אוקיי? אז זו השאלה הראשונה שאנחנו צריכים לשאול, זה הרעם שלנו, זה הרש של הרעם. העין של הרעם זה העוצמה, עוצמת הרגשות. כמו שבדקנו את העניין של את העניין הקודם, בסקאלה מ-1 עד 10 של, איפה זה היה? של הפרופורציונליות של התגובה, כאן אנחנו שוב צריכים לבדוק את העוצמה של הרגשות. האם הרגשות הם מאוד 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 עוצמתיים, שאנחנו באמת, הם מציפים אותנו ויוצאים מאיתנו החוצה, ואנחנו באמת מתקשים להשתלט עליהם, או כמו בסכר, אנחנו סוחרים את הכל, ואנחנו בעצם לא מרגישים כלום. וגם כאן, הדבר המאוזן והטוב, זה באמת שזה יהיה איפשהו באמצע. שיהיה איזון, כן? שזה יהיה פרופורציונלי. עכשיו, שוב, כאן נורא קשה לנו, אין לנו דרך לשלוט באמת על עוצמת הרגשות שלנו, כן? כי בן אדם שהוא לא מודע בעצם, אם אני באה ואומרת לו, אל תגיבי בהיסטריה, אז יצטקל עליי במין סוג הזה של מה את מבינה בכלל, מה את רוצה מהחיים שלי. הדרך באמת לשמור על איזון, זה על ידי פיתוח מודעות. כאשר אנחנו מודעים לעניין, אז אנחנו, יש לנו הרבה יותר יכולת לשלוט במה שקורה לנו ובמה שאנחנו עושים. אני לא חושבת שיש לנו זמן יותר מדי להיכנס לעניין הזה, אני חושבת שאפשר הרצאה שלמה לעשות רק בנושא הזה, של עד כמה בעצם השליטה מאפשרת לנו בחירה. קצת קשור להרצאה שנתתי בכנס הקודם דרך אגב.
אבל נעזוב את זה עכשיו. הדבר הבא, וזה כלי, דרך אגב, מצוין, מה שאני הולכת ללמד אתכם עכשיו, מידת הלגיטימיות, זה כלי מצוין בשביל לעזור לעצמנו לחזור לאיזון, אוקיי? ואני רוצה לדבר על זה, אני אתן על זה בכל זאת כמה מילים, כי זה מאוד מאוד חשוב. תראו, הרבה פעמים מה שקורה לנו, זה שיש לנו רגשות, אבל יש בתוכנו איזושהי שיפוטיות כלפי הרגשות. אנחנו, יש לנו איזשהו, אנחנו מסווגים אותם בראש לרגשות לגיטימיים ורגשות לא לגיטימיים. אוקיי? ואז אם הרגשתי רגש שהוא לא לגיטימי, לדוגמה, קנאה למשל, נתפס כמשהו שהוא לא לגיטימי, ואני הרגשתי קנאה, אז עכשיו, לא רק שיש קנאה, אלא שיש לי גם כעס על זה שאני מקנאה, כעס על עצמי, וגם רגשות אשם, וגם איסורי מצפון על זה שאני מקנאה. זאת אומרת, אני מכניסה את עצמי לאיזשהו לופ אינסופי שרק מחמיר את המצב. במקום לצאת מהבאסה, אני רק נכנסת עוד יותר לבאסה. אוקיי? לעומת זאת, אם יש רגשות שהם לגיטימיים, שלגיטימי להרגיש אותם, אז הרבה יותר קל לנו להיכנס אליהם, הרבה יותר קל לנו גם להעצים אותם, כן? אם דיברנו קודם על עוצמת הרגשות, אז אם למשל אני מרגישה אהבה כלפי מישהו, אז אני, לאהבה זה רגש לגיטימי, אז אני יכולה להגביר את זה יותר ויותר, ואז להכניס את עצמי, דרך אגב, אם אנחנו לא שמים לב, ללופים לפעמים שמזיקים לנו, כשאנחנו נותנים אהבה מעבר ליכולת, כן? אבל זה באמת לא לכאן, גם יפעת הקציבה לי זמן, ואנחנו מתחילות לחרוג פה מהזמן. אז מידת הלגיטימיות כאן, בכל זאת חשוב להגיד, חשוב להכיר האם הרגע שאני מרגישה, ושוב אנחנו לשאול את עצמנו את השאלה, האם הרגע שאני מרגישה, אני מרגישה שמותר לי להרגיש אותו או לא? אם אני מרגישה שמותר לי להרגיש אותו, אז אני אהיה יותר מאוזנת. אם אני מרגישה שאסור לי להרגיש אותו, אני בעצם מאבדת את האיזון. כי אז לא רק שאני אנסה להפחית את העוצמה שלו, כאילו אני אלחם איתו, אני אלחם עם הרגש, לא, אל תעלה, אסור לך לעלות, אבל הוא עולה כי הוא שם. אבל לא, אל תעלה, אסור לך. ומתנהלת מלחמה כזאת, בני לבין עצמי, האם בכלל מותר לי להרגיש את הרגש? וכמו שאמרתי, אני מגייסת לטובת המלחמה הזאת, גם רגשות אחרים, כמו רגשות אשמה, וכעס, ושנאה עצמית, והלקאה עצמית, ועוד ועוד ועוד, על מנת לנסות להשקיט אותו. אז מה שקורה? במקום לעשות שלום עם עצמי, אני רק מגבירה עוד יותר את המלחמה. אני רק מכניסה עוד יותר אלמנטים שמגבירים את האש. אוקיי? אני מקווה שהעניין הזה מובן. יפעת, בואי תצגי לי את הקהל. מה לעשות? מובן. רציתי תגובה כלשהי מהקהל. אז אם אין אף אחד בצ'אט שעונה, אז נמשיך הלאה. אין. אוקיי, בסדר. אז אנחנו נמשיך הלאה. זה, רבותיי, העניין של לתאר. אמרנו תגובות, אמרנו אמונות, ואמרנו רגשות. עכשיו אנחנו חוזרים בחזרה למעלה לחיבוק. אנחנו נמצאים כרגע בוו של החיבוק. הוו של החיבוק זה ויתור. אוקיי? אנחנו יכולים בעצם לעשות את זה רק כאשר אנחנו נמצאים על הפסגה. רק אחרי שעשינו כבר את התהליך של החקירה והבירור הפנימי והיצירתיות, רק אחרי שעשינו את זה, ויש לנו בעצם תמונה מלאה יותר על מה שיש לנו, רק אז אנחנו יכולים להגיד, אוקיי, אנחנו יכולים, יש דברים שאנחנו יכולים אולי לוותר עליהם. בסדר? כאשר אנחנו מוותרים על משהו, לפעמים חלק מה שיוצר, חלק ממה שיוצר את הבאסה, זה העובדה שאנחנו מחזיקים בכוח משהו, שאם נשחרר אותו הוא יקל עלינו. זה יכול להיות להחזיק בן אדם, זה יכול להיות להחזיק חפץ, זה יכול להיות להמשיך להחזיק באמונה סוהרת, שאם נסכים לוותר עליה, זה בעצם ישחרר אותנו ויוציא אותנו מהבאסה, כן? זה יכול להיות, אם נסכים לוותר על השיפוטיות שלנו כלפי עצמנו,
כאן דיברנו על הלגיטימיות של הרגשות, אם נסכים לוותר על השיפוטיות שלנו, כלפי, נגיד, על זה שאנחנו מרגישים קנאה, ונסכים לתת לה לגיטימציה, אז זה בעצם יקל עלינו. אוקיי? זה העניין של הוויתור, כי כאן יש לנו בעצם את ה... אחרי שכבר אספנו את כל העובדות, אנחנו יכולים להסתכל על זה ולשאול את עצמנו על מה בעצם אנחנו יכולים לוותר. על מה אנחנו יכולים לוותר? ברגע שאנחנו מבינים על מה אנחנו יכולים לוותר, ואנחנו מסכימים לוותר על אותו דבר, אז בעצם מתחיל התהליך של השלום עם עצמנו. כי עד עכשיו עוד היינו באיזשהו סוג של חקירה, סוג של מלחמה, סוג של, של להשליט סדר, של, של לקבוע את הכללים, של שיפוטיות, ביקורת, כל הדברים האלה, כן? של, היה פה עניין מאוד מאוד כוחני אפילו, כן? לא, קצת ניסינו לנהל מסע ומתן עם עצמנו, כן? כי הייתה משל ביצירתיות, את כן יכולה, לא, את לא יכולה. כן היה אולי סוג של מסע ומתן, אבל רק כאשר אנחנו בעצם נמצאים בשלב הזה של הוויתור, ואנחנו מסכימים לוותר, רק אז אנחנו מתחילים לעשות את השלום עם עצמנו, רק אז אנחנו יכולים להתחיל בעצם להרגיש את ה... את ה... זה הרגע שבו אנחנו יכולים להתחיל לצאת מהבאסה ולהרגיש את השמחה. אוקיי? נמשיך הלאה. אחרי שוויתרנו על משהו, משהו אחד או יותר, מהדברים שבעצם החזיקו, תדלקו את הבאסה, אנחנו בעצם עושים תהליך של קבלה, שזה השלמה של העניין הזה, אוקיי? זה לא רק לוותר כי צריך, זה כמו שגלית אמרה קודם, זה לא רק לרוקן, צריך אחרי זה גם להתאים, זה בדיוק אותו רעיון. ויתרנו, הוצאנו משהו החוצה, עכשיו אנחנו צריכים להכניס משהו אחר בפנים. ומה שאנחנו מכניסים בפנים זה קבלה. מה זה קבלה? מה בעצם אנחנו מכניסים? כאן בעצם אנחנו כבר רואים את יונת השלום, זה כבר לא מסע ומתן ולא שום דבר. כאן בעצם השלום כבר מתחיל להתקיים באמת. אוקיי? קבלה זה להתנהג כמו אח לאח. כמו אח, כמו אחים, כן? כאשר אנחנו מתנהגים כלפי עצמנו וכלפי אחרים כמו אחים, שתכף נראה מה זה, אז באמת אנחנו נמצאים במצב של גם שלום עם עצמנו, וגם זה הרגע שבו אנחנו יכולים לצאת ולצאת מהבאסה. מה זה אח בעצם? אח זה אהבה וחמלה. אוקיי? כאשר אנחנו מתנהגים עם עצמנו באהבה ובחמלה, למרות הכל, כל מה שעברנו, כל החקירה והנסיבות והעובדות וכל מה שהיה שם, הטרגדיות שהיו והכל, בסופו של דבר, כאשר אנחנו בעצם מקבלים את זה ומתנהגים כלפי עצמנו וכלפי הסביבה שלנו, מי שזה לא היה מעורב גם כן, באהבה ובחמלה, פה בעצם אנחנו יכולים לסכם את התהליך. אז כמו שאתם רואים, אנחנו בעצם עברנו עכשיו על כל הסכמה הזאת, שנראתה קצת מורכבת אולי בהתחלה, אבל אני חושבת שהיא בסופו של דבר די ברורה, כי מספיק שתזכרו, וכאן אני עונה לשאלה שנשאלה קודם, של כמה זמן לוקח התהליך, התהליך הזה יכול לעשות ברגע. למה? כי מה מסכם אותו בסופו של דבר? מה שמסכם אותו בסופו של דבר זה זה. חיבוק. כלומר, ברגע שאנחנו מרגישים את אותה באסה, ואנחנו מרגישים לבד, אנחנו מרגישים אומללים, משהו היה, לא יודעת, הדבר הראשון שאנחנו צריכים לעשות לעצמנו, הראשון, לפני כל מה שהסברתי כאן, קודם כל, זה לתת לעצמנו חיבוק. החיבוק יכול להיות חיבוק באמת פיזי, אמיתי, שאנחנו מחבקים את עצמנו, כי במגע יש המון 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 חמלה, ומה אמרתי קודם? אמרתי קודם שהדרך שאנחנו צריכים להתנהג עם עצמנו, זה באהבה ובחמלה, אז קודם כל להעניק לעצמנו את הקוף, את האהבה ואת החמלה, אז אפילו לפני כל השאר,
ברגע שאנחנו נמצאים כאן, באהבה ובחמלה כלפי עצמנו, אז גם כל התהליך הזה, כל התהליך של החקירה, יהיה לנו הרבה יותר קל לעשות. הרגע הזה שבו אנחנו בעצם מחבקים את עצמנו, בעצם מאפשר יותר בקלות לעשות את כל השאר. אז זה המודל, אני בתוכנית אתה גם נותנת לכם איזשהו case study, אבל אני לא יודעת אם יפעת תאשר לי עוד זמן. יפעת? האמת שאנחנו כבר צריכות לעבור הלאה, וגם הבטחת לענות על איזו שאלה, והדוברת הבאה כבר מחכה באיקון. מה עם השאלה? ביקשתי שאני אחלה להזכיר לך. עניתי עליה. מתי תגיעי לי? אנחנו פה... עניתי עליה, לא היית בהזנה כנראה. טוב, אז רק נסכם ככה, יש כאן את האימייל שלי על מסך למי שרוצה ליצור קשר. אני בחרתי לתת לכם, לכל מי שרוצה, שיחה מתנה, זאת אומרת, שיחה איתי, מה שצריך לעשות, יפעת, שימי להם את הקישור בבקשה בצ'אט, מה שצריך okay. לעשות זה פשוט למלא את הפרטים שם בדף, ואו אני או העוזרת האישית שלי נחזור אליכם, על מנת לתאם את, את השיחה, השיחה זה שיחה מתנה ממני, שיחה של חצי שעה, 40 דקות, שבה אני יכולה לנסות לעזור לכם, לקדם את עצמכם במה שאתם רוצים, כל דבר שצריך לצוף מנתת מודע אל המודע, זה דברים שאני טובה מאוד בלעזור לכם למצוא, וכמובן אם אתם רוצים כאן לשאול על המודל הזה של חיבוק, אתם מוזמנים, גם אם אתם רק רוצים לקבל חיבוק. אוקיי, אז אני אפתח לרחל את המיקרופון, שאת רוצה להתייחס לשאלה, כי אני הייתי עסוקה בסדר של הדוברים. מה לגבי השאלה? עניתי עליה, יפעת. אוקיי, אני חיפשתי את הדוברת הבאה בינתיים, בסדר גמור. אז אני פותחת לרחל את המיקרופון. דרך אגב, יהיה מעניין לראות אם אותה אחת ששאלה את השאלה, אם היא קיבלה את התשובה. זאת אומרת, אם היא הבינה את התשובה וקיבלה אותה. מה? הנה, רחל, המיקרופון שלך פתוח. היי, אילנית, אני קיבלתי את התשובה. קיבלת את התשובה? לגמרי, ברור, שבריר שנייה. שבריר שנייה. נכון, מוצאים מישהו או להתחבק איתו, ומאוד אהבתי את החיבוק העצמי הזה, אז אני רוצה לשכלל אותו, ובעצם לשים את האצבעות בעצמות הבריח, להיות שם במקום של 10 שניות, 20 שניות, לשים לב למה שקורה כאן ועכשיו, ואהבתי את החיבוק, אמרתי לך, אני אוהבת חיבוקים, וכל הנושא של המודל שלך, מודל מאפ, מודעות, אחריות, פעולה, מאוד מתחבר אליי, כי אני לא מאמינה רק בלשבת ולחשוב, ואולי כן יקרה, יש שם פעולה, יש שם משהו מאוד מאוד משמעותי, להתחיל להניע את גלגלי השינוי, אני מחכה לראות, וכל השפע שנתת פה, וואו, עשית פה קורס שלם לדעתי, כל המודל הזה, ואם אני מחכה להתחבר, לראות לדברים שתשלחי בהמשך, אני מחכה להם לראות, ללמוד עוד יותר ולהעמיק, תודה רבה, כן, ממש משהו. תכנים שמכל אחד מהחיבוק, כל אחד מהאלמנטים של חיבוק אפשר לעשות קורס שלהם, ללא ספק. לגמרי, לגמרי. כן. כל הכבוד, באמת שפע. תמצאתי את זה פה על מה שנתנו לי. אני מאוד מתחברת לאנשים שנותנים בשפע מכל הלב. כל הכבוד, תודה רבה. תודה רבה לכם. תודה לך, לכן זה נהדר הזה. הייתה מקסים, התשובה הייתה ברורה לחלוטין, אני לעתים עושה זאת בלי מודעות. ומי שכתבו לך רוצה הרצאה מאלפת, תודה. לא שמעתי מה? הרצאה מאלפת, תודה, ההרצאה יוצרת סדר. יוצרת סדר. תודה, תודה רבה. ומאלפת, מאלפת, זה מה שהם אמרו. כל הכבוד. תודה רבה לכם, לכולם, יפעת, תודה רבה גם לך. ביי. תודה רבה. תודה, אילנית.